ואת אומרת, טיול איפה? אם לך לא מגלים לך. עכשיו יש פקקים בדרך, אתה אומר, טוב, טוב, בואו ניסע. איפה אתה לא יודע לאיפה לוקחים אותך בכלל? איך אתה יודע שאתה רוצה להגיע לשם? אז לאיפה אתה ממהר? אם תשאל את עצמך על רצון מסוים, למה אני רוצה אותו? אתה לא יודע בסוף. אז מה אכפת לך אם אתה משיג אותו או לא? לא, אבל אני יודע שאני רוצה אותו. למה? לא יודע, אז מה אכפת לך? זה נכון, יש פה איזו הנחה שאני מאמין שזה יתגלה לי, כשאני אגלה... עד היום זה יתגלה לך? עד היום גילית? לא. עד היום השגת הרבה מטרות, פעם אחת לא גילית במטרה בסוף, נכון? נכון. אז אתה באמת חושב שאם תרוץ עוד קצת יותר מהר אתה תגלה, אתה באמת חושב שהפתרון טמון בלרוץ יותר מהר? אני מודה אבל שזה כן נמצא שם. תראה, אתה צריך לדעת משהו, הסיבה שבני אדם רחוקים מהתכלית, מהשם יתברך, היא משום שהם לא מסתכלים על התכלית. אתה צריך לדעת. רבי נחמן אמר, הסיבה שאנשים רחוקים מהשם יתברך, במובן של הסיבה שאתה לא יודע, שאתה לא מבין שאתה אלוהים, במובן, במובנים האלה, זה בגלל שאתה לא חושב מה התכלית, מה המטרה. תראה, אתה לא יכול בפועל לרוץ למטרה. אין לך מספיק משאבים להשיג את כל המטרות כדי לדעת מה יש אחר כך. לכן אתה צריך בראש לרוץ להשיג את כל המטרות. בכל מקרה, תראה, רבי נחמן שאל את השאלה הזאת, גם הוא שאל את השאלה. עכשיו אני אגיד לך מה התשובה. ליקוטי מוהר"ן, חלק א', תורה, י' ח'. זה הולך ככה. דע כי לכל דבר יש תכלית, לכל דבר יש מטרה, אוקיי? ולתכלית יש עוד תכלית אחר גבוה מעל גבוה. אבל התכלית, המטרה, גם יש לה מטרה אחרת, שהיא יותר חשובה ממנה. גבוה מעל גבוה פירושו, מטרה חשובה יותר מטרה. למשל, תכלית הבניין, תכלית בניין הבית כדי שיהיה לאדם מקום לנוח. למה בונים בית? שלך איפה לנוח. ותכלית המנוחה, למה אתה צריך לנוח? כדי שיוכל בכוח הזה לעבוד את השם, כדי שתוכל לעבוד את אלוהים. ותכלית העבודה, למה אתה צריך לעבוד את אלוהים? אז רבי נחמן כתב וכו'. הוא לא רצה להיכנס להתפלספות, אמר וכו'. אז תכלית, והבנו. אוקיי, והתכלית של כל דבר הוא מחובר למחשבה והשכל יותר מהדבר שזה התכלית בא ממנו. מה זאת אומרת? התכלית של הדבר קרובה לשכל של הבן אדם יותר מהדבר שזה התכלית בא ממנו. זאת אומרת, יותר מהדבר שהוא אמור להוביל אותך לתכלית. זאת אומרת, כשאתה נגיד הולך לחכות, נגיד שאתה מחכה בתור לסופר, אז אתה יותר חושב על האוכל מאשר על לסיים את התור. כאילו, יש לך כאילו את המטרה הכללית של אני רוצה להרגיש טוב, כאילו זה הכי בתוכך, מזה שאני רוצה, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה לאכול, אני רוצה שיהיה לי אוכל בבית, אני רוצה לסיים לצאת מהקופה וללכת, אני רוצה להגיע בתור למקום שלי. אז הוא אומר ככה, התכלית היא מחוברת למחשבה והשכל, יותר מהדבר, יותר מהדבר שהתכלית באה ממנו. כאילו, יותר מהדבר שיותר מהדרך אל המטרה. וקרוב התכלית למחשבה בקירוב יותר מהדבר, למה? כי סוף מעשה במחשבה תחילה. נמצא שהסוף והתכלית, מה שקורה בסוף, המטרה הסופית, היא תחילה במחשבה. וקרוב לה. ומהתכלית נשתלשל המעשה. ואז בגלל שהתלכת את המטרה הסופית, בגלל זה נהיו הפעולות. זאת אומרת, לא יצויר נגיד שלא היית רוצה להרגיש טוב, אז לא היית מחכה בתור לסופר, לא יצויר ש... נגיד, היית רוצה להרגיש טוב, אבל לא היית רוצה לאכול, לא היית רוצה בריא, אז לא היית מחכה בתור לסופר. אוקיי? עכשיו, למשל, כשעולה במחשבה לבנות לו בית, בוודאי הבית אינו נבנה בבת אחת, אף אחד לא בונה בית בבת אחת, אלא צריך להכין עצים ולסטט ולבנות כל עץ לפי צורכו, ואחר כך נבנה ונשלם הבית, נמצא. שלמות הבית שהיא תכלית הבניין, וסופו היה במחשבה תחילה, זאת אומרת, קודם כל אתה מתכנן את התמונה הכללית, ואז אתה מתקדם במקרה הפרטי לפי התמונה הכללית. נמצא שהתכלית הוא קרוב למחשבה ביותר מתחילת המעשה. אוקיי, עכשיו, ומה התכלית של הכל? אז השאלה נשאלת, אוקיי, ומה התכלית של הכל? אז אתה שואל, מה התכלית שאני מחכה בסופר? אבל רבי נחמן אמר, אם אתה רוצה להבין מה התכלית שאתה מחכה בסופר, בוא תנסה להבין מה התכלית שהעולם קיים בכלל. תראה, אם אתה נמצא בתוך עסק, ואתה שואל את עצמך, מה המטרה של מה שאני עושה? אתה צריך להבין שהמטרה שלך זה לשרת את העסק. ומה מטרת העסק? להרוויח. ומה המטרה זה בזה? יש מטרה לכל דבר. אבל אם נגיד הייתי אומר לך שהעסק הזה, הוא סתם, אין פה איזה מטרה. אין שום מטרה בעסק. מישהו בא, לקח כסף, אמר, אני עושה חברה שאנשים יעבדו, וסתם, אין לי מטרה. מבחינתי שיפסיד. אז איך יכול להיות לך מטרה? כי אין מטרה בעצם. כאילו, זה לא משנה בעצם.
אז תגיד, לא, אבל המטרה שלו הייתה להנות, של בעל העסק, להנות מזה שאנשים עובדים. ובוא נניח, נגיד, שמישהו הייתה לו מטרה, נגיד, להקים עסק, והוא הקים את העסק והוא מת. וזהו, וזה לא מביא שום תועלת לאף אחד, אז מה המטרה של זה? אין איזה מטרה. כאילו, ככה עושים, אין מטרה. לכן, אם אתה רוצה לדעת מה המטרה, אתה בעצם צריך להבין מה המטרה של הבריאה כולה. כאילו, עד שלא תבין מה המטרה שהמציאות קיימת, המציאות קיימת. עכשיו, מציאות תמיד קיימת, אוקיי? אבל נגיד, המציאות הזאת קיימת. עכשיו, באותו מידה שהיא קיימת, היא יכולה להיות לא קיימת. עכשיו, אם נאמר שכל הקיומה של המציאות זה סתם, אז איך יכול להיות משהו שהוא בעל משמעות? אתה יודע מה אני אומר? לכן השאלה של מה המטרה, השלי, כאילו, אם אני אומר מה המטרה שלי, בוא תנסה להבין מה המטרה הכללית, אוקיי? אז רבי נחמן אומר ככה, ודא באות ב', לכותב מורן בחלק א' בתורה י"ח באות ב', ודא שהתכלית של הבריאה, אז מה התכלית של הבריאה? מה רבי נחמן אומר? היא שעשוע העולם הבא. מה המטרה של כל הבריאה כולה? שעשוע עולם הבא. איך? שעשוע עולם הבא. איפה זה המקום? אני כותב מורן חלק א' תורה י"ח עוד ב'. ודא שהתכלית של הבריאה היא שעשוע עולם הבא. כל המטרה של הבריאה פה, למה העולם קיים? בשביל שעשוע העולם הבא. עכשיו, ואז אתה תגיד, אוקיי, אז מה המטרה של שעשוע עולם הבא? שעשוע עולם הבא. אוקיי, אז מה זה שעשוע עולם הבא? לפני מה המטרה של זה? קודם כל, מה זה בכלל? אז רבי נחמן אומר, ואי אפשר לקרב זאת התכלית למחשבות בני אדם. אבל אי אפשר להסביר לבני אדם מה זה. סתם. קלט אותה, קלט. הוא אמר, תכף היא תבילה, הוא אמר, נתן לך את התשובה. אמר, ודא, שהתכלית של הבריאה היא שעשוע עולם הבא, אבל... אבל אני הוספתי, ואי אפשר לקרב זאת התכלית למחשבות בני אדם. אבל בני אדם אי אפשר אפילו לקרב להם את התכלית, אפילו להגיד לך, אתה יודע, זה דומה למשהו? אי אפשר. למה? למה אי אפשר שתביני מה זה שישוע, למה בעלה, מה קרה? אתה אומר לה, אבל למה? אז הנה הוא אומר, כי זאת התכלית, עליו נאמר, אין לו ראתה, אלא אם זולתך. למה? כי רק אלוהים מבין מה המטרה. רק אלוהים מבין מה זה שישוע עולם הבא. ולכן המטרה של הבריאה זה שעשוע עולם הבא, רק אלוהים מבין את זה, לכן את לא יכולה להבין את זה. זה מה שכתוב פה. אבל יש עוד, אתה אומר, אוקיי, אתה אומר, טוב, אז מה אתה רוצה ממני, כאילו, אז למה אתה מספר לי על זה? אמרו, אני מספר לך שדע לא לחפש את זה נגיד, אוקיי, אבל רבי נחמן נתן תשובה אחת, אמר, אבל, הצדיקים באמת, גם הם יכולים לתפוס במחשבתם תכלית העולם הבא. אבל אם אתה באמת צדיק, גם אתה יכול להבין מה התכלית של העולם הבא. וכל אחד ואחד מישראל, אתה אומר, טוב, אם אני לא באמת צדיק, מה לעשות? וכל אחד מישראל, לפי שורשו שיש לו בתוך נשמת הצדיק, כאילו כמה שאתה יותר קרוב לצדיק, כן מקבל ממנו גם כן זאת התכלית, אתה גם כן מקבל ממנו את התכלית הזאת, אתה גם כן כאילו יכול להתחבר לתכלית הזאת. עכשיו, אבל במה זה תלוי? מה זה נקרא? כמה לפי שורשו שיש לו בתוך נשמת הצדיק? אז רבי נחמן אומר, במה זה תלוי? כפי הפרת הכעס ברחמנות. עכשיו, מה את שואלת? מה זה הפרת הכעס ברחמנות? נכון? אז כתוב, היינו, כשבא אדם לכלל כעס, לא יפעל בכעסו שום אכזריות. אם אתה רוצה לכעוס, כאילו כשבא אדם לכלל כעס, אם אתה מרגיש שאתה רוצה לכעוס על משהו, לא יפעל בכעסו שום אכזריות. אל תהיה אכזרי, אל כאילו תתנהג באכזריות, שזה בעצם להגיד, אל תנסה לשנות המציאות, מהבית מסוים, ואדרבה, ימתיק הכעס ברחמנות, כאילו, אדרבה, תנסה לראות למה זה טוב שזה ככה, בבחינת ברוגז לכם תזכור. ועל ידי, כאילו, כשאתה מרוגז, תרחם, כאילו, תואב. ועל ידי זה נעשה התרה לענבים, על ידי זה נהיה קטר לאנשים שיש להם ענבה, בורחים מכבוד ושרה ועושים עצם כשיריים, וכו' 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 וכו'. ואז, תכף הוא יסביר פה, בואו נראה, אני מביא לכם את זה. ואז מי שיש לו, ואז הוא ממשיך, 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 ממשיך. ואז הוא מסביר שמי שעושה את זה, אז הוא בעצם מבין מה התכלית. עכשיו, מה השכל שבדבר? מה רבי נחמן אומר בעצם? רבי נחמן אומר את זה דבר. עכשיו, תראה, יש פה כמה דברים שצריך להבין אותם. לפחות לפי רבי נחמן. אז עובד דבר. תכלית זה משהו... שהוא מספיק טוב כדי שלא תשאל מה התכלית שלו. אוקיי, התכלית של המציאות, או מהי תכלית ראויה? הכל בשכל שלנו, כי מבחינה אובייקטיבית יכול להיות שאין הבדל בכלל, כי אני יש להם וזה. אוקיי, אבל בשכל שלנו, מה זה תכלית? מה זה מטרה? תכלית
מטרה פירושו דבר שהוא כל כך טוב שאתה כבר לא שואל מה המטרה שלו. על מה שואלים מה המטרה? מי שואל את עצמו למה אני חי? מי שלא טוב לו, אם טוב לו אתה לא שואל מה אתה חי? אם טוב לך אתה אף לא שואל שאלות. מתי אתה מתחיל לשאול שאלות שרע לך, אוקיי? אם טוב לך אתה לא שואל שאלות, מה אכפת לך? מה המטרה שלי? מתי זה? מה אכפת לך? לא, אבל לא נוח לי פה, אז אני רוצה לה... אה, זה לא נוח לך. אבל אם מי שטוב לו לא שואל מה המטרה, זה לא אכפת לך מה המטרה, לא מעניין אותך אם יש מטרה, לא מעניין אותך מי ברא, למה ברא, מתי ברא, מה המטרה שלו, מה יהיה, מה אכפת לך? טוב לך? מה אכפת לך? מתי אתה מתחיל להתפלסף עם עצמך כשלא טוב לך? יפה. עכשיו, אז רבי נחמן, אז זאת אומרת שמה זה תכלית? אז תכלית בעצם זה מצב שאתה מגיע למצב כל כך טוב, שאתה לא שואל יותר מה התכלית. תכלית שווה טוב. תכלית שווה טוב מוחלט שאין לו חיסרון, ואז ממילא אתה לא מחפש מטרה נוספת. זאת אומרת, נגיד שמישהו אומר לך, בוא תעשה קורס, אם תעשה את הקורס, תצליח בחיים. אפשר גם לומר שתכלית יחסית שווה טוב יחסית. נכון. אבל השאלה מה המוחלט בסוף, כאילו, אוקיי, ובסוף מה? נגיד שמישהו אומר לך, תעשה קורס ואז תצליח בחיים. ואז אתה אומר, לא, אוקיי, ואחרי שאני אצליח בחיים מה? כאילו, אוקיי, אני אצליח בחיים ואז, ואז אני אוכל לנוח, אומר לך, לא, ואז תצליח עוד יותר. אוקיי, ואז אני אצליח יותר ומה אז? אז הוא אומר, ואז אתה תוכל להצליח עוד יותר. אז הוא אומר, טוב, ומה אז? ואז תוכל לנוח. ואז מה אני אצליח אחרי שאני נוח? אחרי שערם לך, אז אתה עוד פעם תנסה להצליח. אז מה עשינו בזה? איפה הגענו פה? עכשיו, תכלית הסופית, התכלית הסופית זה מצב, כל זה באופן יחסי וכו' וכו' וכו', אבל נותן פרספקטיבה מסוימת, התכלית הסופית זה מצב שבו שלם לך ואתה לא מחפש מטרה נוספת. כאילו מצב שאתה מגיע אליו וזהו. כאילו ואתה לא אומר, טוב, מה המטרה? מה המטרה של מה? לא צריך מטרה. בשביל מה מטרה? אין מטרה. כאילו מה אתה רוצה? עכשיו, השאלה היא זה מה המצב הזה ולמה זה דומה. אז לכאורה רבי נחמן יכל לומר, אתה יודע למה זה דומה? תדמיין שיש לך את כל מה שיש בעולם שזה שלך. זה התענוג הכי גדול. אבל רבי נחמן לא הלך לכיוון הזה, רבי נחמן הלך לכיוון ההפוך. רבי נחמן אמר שככל שאתה יותר מפר את הכעס ברחמים, ככל שאתה מצליח לקחת כעסים ולהפוך אותם לטובים, ככה אתה בעצם קרוב יותר לתכלית. זה לא ככל שאתה יותר, זה לא כאילו ככל שהמציאות יותר כרצונך, אלא יש תענוג מסוים שמגיע מכך שאתה מפר כעס ברחמים. עכשיו בוא נתמלל את זה לשפה שלנו, הטרמינולוגיה שלנו. מה זה נקרא להפר כעס ברחמים? כעס פירושו כשיש לך מחויב ושהמציאות מתנגדת למחויב הזה, זה נקרא כעס. עכשיו, מה זה להפר את הכעס ברחמים? זה בעצם לקחת את הכעס הזה, להגיד, אוקיי, זה לא משנה. כאילו, תרחם על הדבר, תגיד, אוקיי, זה לא חייב להיות ככה. אוקיי, ואם אנחנו רוצים להקצין את זה עוד יותר, אז אתה מספיק גמיש בראש להגיד, אוקיי, זה גם בסדר שזה ככה. עכשיו, הדבר הזה נראה מאוד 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 קשה, אוקיי? אבל מצד האמת, אם אתה מתרגל לזה, זה הדבר המאוד מאוד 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 טוב זה זה. למה? כי זה נקרא אהבה בלי תנאים שאתה אוהב את המציאות. יש בעולם אהבה, יש אהבה בלי תנאים. אין דבר, זה הכל מטאפורות וכו' וכו', וזה פרספקטיבות, כי אפשר להגיד הכל הפוך, אבל בפרספקטיבה הזאת מה שהוא אומר פה, התענוג הכי גדול בעולם זה אהבה בלי תנאים, אוקיי? ומה זה אומר אהבה בלי תנאים? שאתה אוהב את המציאות בלי תנאים. עכשיו, מה זה נקרא לאהוב את המציאות בלי תנאים? זאת אומרת שהמוח שלך שומע לך משהו רע, אתה לא מחויב לעשות את זה, אבל אתה בלי תנאים מפרש את זה לטוב. עכשיו, זה כאילו תענוג כל כך גדול, שכשיהיה לך אותו, אתה לא תשאל מה יוצא לי מזה. כאילו, זה מילא אותך. אתה לא אומר מה יוצא לי, כאילו, אין מזה שום חיסרון, אז אתה לא תשאל למה זה מוביל. אוקיי? ורבי נחמן, מה שהוא טוען פה, זה שהמטרה של כל הדברים היא זאת. ובמה הוא אומר שזה תלוי? זה תלוי בכמה אתה מצליח לשחק עם הנושא של הכעס, להפוך אותו לרחמים במקום לאכזריות. עכשיו, ביום יום, אם היית פועל מתוך הפרספקטיבה הזאת, אז לא היה משמעות לחיים. כי אם נגיד שאתה נמצא בתור, בסופר, אתה עצבני, נגיד אתה תגיד, אוקיי, זה לא משנה שאני בתור, אז אם זה באמת לא ישנה לך להישאר בתור, אתה תישאר פשוט בתור, ואתה פשוט תישאר בתור. יבוא מישהו, תגיד לו, אוקיי, תעבור, מה אכפת לי? טוב לי שאני בתור, אז למה למהר? אתה פשוט תישאר במקום, ואז יגידו לך, אדוני, תתקדם בבקשה, ואתה תגיד, אוקיי, אני מרגיש לא טוב מזה שאומרים לי תתקדם, אז אוקיי, אני אמצא מה טוב, אבל תישאר במקום, כאילו, ופשוט לא תעשה כלום, אוקיי?
ואז, בשביל שיהיה חיים כביכול, אז נוצר ההפרדה במוח שיש איזו מטרה סופית, ושצריך, כאילו שיש איזו מטרה סופית מוגדרת, ושצריך להגיע אליה, ושאם אני אזוז שמאל, אז זה יותר טוב מאשר אם אני אזוז ימינה וכו' וכו', ואז נוצר ההפרדה בין דרך לבין מטרה. אבל מצד האמת, מצד האמת, אין הבדל בין דרך לבין מטרה. הרי הדרך ומטרה, שניהם, מבחינת אם הייתי חוזר לפוטנציאל של המציאות, הרי יש אפשרות שתעמוד בתור, ויש אפשרות שתסיים עם התור. עכשיו, בתוך המשחק, אתה אומר, האפשרות שאני אסיים עם התור, היא עדיפה לאפשרות שאני אעמוד בתור. אבל בפרספקטיבה שלפני המשחק, אין הבדל בין האפשרות, כאילו אין הבדל ערכי בין לעמוד בתור, לבין לחכות בתור, לבין ליפול בתור, לבין להידחף בתור, לבין למות בתור, לבין לסיים עם התור. כאילו, תסתכל, יש לך, תחזור לפני הבריאה. בוא נחזור לפני הבריאה. לפני הבריאה יש לך אין סוף אפשרויות. מה האמת? שלפני הבריאה גם אין אפשרויות בכלל. אבל בוא נלך נגיד לאפשרויות. יש לך אין סוף אפשרויות. יש אפשרות שאתה יושב לאכול, יש אפשרות שאתה מכין אוכל, זה אפשרות. יש אפשרות שאתה קונה אוכל, יש אפשרות שאתה מביא אותה הביתה, יש אפשרות שאתה שוטף את האוכל, יש אפשרות שאתה עושה כלים, יש אפשרות שאתה הולך למכולת, יש אפשרות שאתה הולך לעבוד, זה אפשרויות. עכשיו, במקרה במשחק הזה, האפשרויות האלה הסתדרו בסדר של חשיבות מסוימת, שהאפשרות הזאת יותר חשובה, האפשרות הזאת. אבל מבחינה אובייקטיבית, כלים הולכים אחורה, אין שום מעדפה בין לעבוד לבין לאכול לבין זה. במוח שלך לקחו אפשרויות שוות, והם סודרו בקטע שלו, כי זה עדיף מזה. אבל מבחינה אובייקטיבית, כאילו, מי החליט שלאכול יותר טוב מלעבוד כדי לאכול? מה אתה מבין? הבנתי, קיבלתי תשובה. מה הבנת? תראה, מה הבנת? מה שנוגע לי ביחס לשאלה שלי זה שזה בעצם עניין של שוב הפונקציה של הרצון והטוב והרע, ושזה מה שמשחק פה תפקיד ביחס למה אתה... מה הייתה השאלה שלך מלכתחילה? בעצם גם ניסיתי להבין אם אפשר ליהנות מהדרך, או לראות אותה כשווה למטרה, או שזה יהיה לא משנה שאני הולך למטרה בלי לייחס חשיבות גדולה למטרה, שגם הדרך היא זה. ומה האמת? מה הבנת? שאם זה היה ככה, אז למה? אז לא הייתי מונע למטרה בכלל, אם זה היה ככה באופן מוחלט. מה שמניע אותי למטרה זה בעצם זה שזה לא ככה. מה שמניע את הגלגלים של מה שקורה פה, בין אם זה טוב, בין אם זה רע, זה מה שמניע את הגלגלים. אבל מבחינה אובייקטיבית למרכאות... מה? מבחינה אובייקטיבית, נגיד לדוגמה שאתה מתחיל עם מישהי נגיד ואומרת לך לא. או שאתה מתחיל איתה ואומרת לך כן. אז מה יש לנו? יש לנו את האפשרות שאתה מתחיל איתה? יש את האפשרות שאומרת לך כן, יש את האפשרות שאומרת לך לא, נכון? עכשיו, מה אתה מניח? שאתה מתחיל איתה, בשביל האפשרות שהיא תגיד לך כן. כי אם היית יודע שהיא תגיד לך לא, למה אתה מתחיל איתה? זאת אומרת, יש לך בראש סדר שאומר, אוקיי, אני מתחיל איתה, בשביל שהיא תגיד לי כן. אני לא מתחיל איתה בשביל שהיא תגיד לי לא, נכון? אבל מצד האמת, אם היא תגיד לי כן, אם היא תגיד לי לא, ואם אני אתחיל איתה ולא תגיד לי כלום, זה בעל ערך באותה מידה. כאילו, מי החליט שצריך שהיא תגיד לך מה היא רוצה? כאילו, מבחינה אובייקטיבית, הרי זה רק אפשרויות. כאילו, תדמיין את זה. תקשיב, תדמיין, תקשיב, דמיין את עצמך שהבחורה אמרת לך שהיא רוצה אותך, דמיין, עכשיו דמיין שאומרת לך שהיא לא רוצה אותך. מה זה? זה רק שתי תמונות במוח, כאילו יש תמונה כזאת ויש תמונה כזאת, כמו ציור, אתה יכול לצייר את זה ככה, אתה יכול לצייר את זה ככה. תחזור אחורה לפני הבריאה, יש שתי ציורים, כאילו, מי החליט את הציור? כאילו זה ציורים בסך הכל. עכשיו, לפני הבריאה זה עוד לא היה טוב ורע, כי היה עוד אין סוף אפשרויות, עוד לא היה טוב ורע. אלא מה? שכל הפואנטה של הבריאה זה שיש הבדל בין הפוטנציאל אחד לשני, שהבריאה יצאה מכוח על הפועל, שאחת מאפשרות היא התממשה להיות יותר חזקה מאפשרות אחרת. זאת אומרת שיש לך כוחות שווים, והכוחות השווים האלה הפכו להיות לא שווים, ואז פתאום כוח אחד יותר חזק מהשני, וכוח אחד הוא למען השני, וכוח אחד הוא טוב, וכוח אחר הוא רע. אבל מצד האמת אין הבדל. נגיד שיש תחושה אני לא רוצה, ויש תחושה אני כן רוצה. זה שתי תחושות. מי החליט שהתחושה של הלא רוצה, היא פחות טובה מהתחושה של הכן רוצה, על בסיס מה? בן אדם בורח מהתחושה של אני לא רוצה, ורודף אחרי תחושה של אני כן רוצה. אבל אם אתה חוזר אחורה, זו תחושה. אלא מה? שמגיל אפס,
אתה מתכנת את עצמך, או מתוכנת, או תכנת את האותו, לא משנה מה, שאם אני רוצה את זה, אני רודף אחרי זה, ואם אני לא רוצה את זה, אני בורח מזה. אז אתה כבר מת בפחד, מה יקרה אם יקרה משהו שאני לא רוצה? אבל מבחינה אובייקטיבית, כאילו, אז מה אם אתה לא רוצה את זה? כאילו, זה תחושה בסך הכל, כאילו, אז מה? ואני אומר לכם שתדמיין, כל דבר אפשרי, מבחינה אובייקטיבית, הוא אפשרות בדיוק, אפשרות לגיטימית ושלמה, או חסרה בדיוק כמו כל אפשרות אחרת. נגיד שאתה אומר לעצמך, שגם על זה דיברנו הרבה פעמים, שאתה נגיד מנגיש, נגיד לא מממש את עצמך לצורך העניין, אבל מה זה לא מממש? לא מממש פירושו, אם אני מניח שעדיף לעשות את זה יותר מאשר לעשות את זה, אז אני לא מגיע לשם. אבל מצד האמת, אם אתה תגיע לשם, אתה לא מממש את האופציה לא להגיע לשם. ואם אתה תחזור לפני המציאות, זה רק שתי תמונות. יש תמונה שאתה יושב בבית ולא עושה כלום, יש תמונה שאתה יושב באיזה מקום ומציל אנשים, אז זה תמונה, זה לא כאילו... יש שתי סרטים, הבמה יכול לצייר סרט כזה, יכול לעשות סרט כזה, כאילו זה לא... מבחינה אובייקטיבית זה לא שונה. בלי המשמעות שאתה מייחס את זה לא שונה. אלא מה? שאם אתה תחשוב על זה, אז אתה לא צוחק, כי אין משמעות למשחק. אבל זה לא בטוח הדבר הזה. מה לא בטוח? לא בטוח שלא תשחק. כי כל העניין הזה שאנחנו מתארים, שנחמן מתאר עם האג'נדות... איזה נחמן הוא חבר שלך? מה זה נחמן סתם? כל העניין הזה... שנחמן מתאר. זה תיאור של מודל מסוים, לא בטוח שזה בכלל עובד בצורה כזאת. שמה? שלך יש אג'נדות... קודם כל זה אני תיארתי, זה לא הוא תיאר את זה. לא משנה. לא שאתה יודע, המודל הזה... זה תיאור של מודל מסוים, לא בטוח שהוא ככה זה עובד. אז מה כן? יכול להיות שזה אחרת לגמרי, יכול להיות שדברים קורים... יכול להיות שבכלל אני אבדל בין השלן, אוקיי, אבל בשכל שלנו יכול להיות שזה אחרת. יש לך להסביר יותר טוב. כן. יכול להיות שהמציאות עושה את... מניעה אותי ומניעה את כל הדברים, וזה סתם נראה לי שאני מבין למה אני הולך לשם, ושהייתי הולך anyway. anyway הייתי הולך, זה סתם סיפור שאני מאמין בו, שאני הולך כי יותר טוב להשיג את היעד, אבל יכול להיות שזה בכל מקרה היה קורה, שזה לא הייתי זז אם הייתי חושב אחרת. זה לא נכון. להסביר לך למה לא, אם אתה תיקח שתי כוחות שווים והם באמת יהיו שווים, לא תהיה שום שינוי בין, לא תהיה שום תנועה ביניהם. אמת או לא אמת, עובדתית. מה, לא הבנתי, איזה כוחות שווים? אם נגיד, אתה תיקח יד ועוד יד. יד הזאת נגיד ידחוף יד אחרת לפה, זה יזוז, נכון? כן. זה, אם זה יותר חזק, זה ידחוף לפה, נכון? ואם שאתה עדיין באותה עוצמה, לא תהיה תזוזה, נכון? שמה יקרה אם שתי אדם יליאו באותה עוצמה והם יתחילו פה גם לזוזו, פה לזוזו, זאת אומרת, אם זה בדיוק אותה עוצמה, לא תהיה תזוזה. מה הקשר? לא הבנתי. אם אפשרויות באמת שוות, לא, כאילו כדי שיהיה שינוי, חייב שיהיה כוח חלש וכוח חזק. אתה מסכים איתי שכדי שיהיה שינוי, חייב שיהיה משהו יותר טוב ומשהו? אם זה בדיוק אותו דבר, יכול להיות שינוי. כן, כן, אני לא משנה. אז מה שיש זה מה שיש, לא, אני לא משנה את זה, אני רק אומר, אבל אולי זה המציאות עושה. אבל איך היא יכולה לעשות את זה? זה לא קשור אליי. אני לא אמרתי בכך שזה קשור אליך, אבל גם המציאות עצמה, איך היא עושה את זה? לא, אבל אז זה לא האג'נדות שלי, אז מבחינת היעדים והדרך... אבל אז זה אומר שאתה גם לא קיים בכלל, אתה יכול להגיד שאתה רק רובוט שהמציאות מפעילה אותך, וזה לסגור את הדיון. או שאני קיים בצורה אחרת, אולי אני לא קיים כעושה, כמחליט החלטות, אולי אני קיים כחווה. ומה גורם לך לחוות את זה ולא לחוות משהו אחר? אבל מה אתה בא להגיד בזה? מה אתה אומר בזה? אני בא להגיד שאז אולי אני יכול לשחרר את עצמי מהעול של ההחלטות ופשוט לזרום עם החיים בדרך של... אבל לשחרר את עצמי מהעול זה עוד פעם פעולה. לא, אני פשוט לא להתערב ודברים בכל מקרה יקרו. זה קורה ואני אומר, אוקיי, אני הולך כהמלצה, אני הולך לקנות חלב, אני בכלל לא יודע שזה מה שאני עושה בכלל. נראה לי כרגע שזה מה שאני עושה. אני הולך עם זה כהמלצה, אני לא מחויב. טוב, מה אתה בא להגיד בזה אבל? אני שוקל עם עצמי, יש דרך יותר זורמת, סלש מענה, סלש טובה, לחוות את הדרך ואת היעדים ואת כל הסיפור הזה, שזה פחות מחויב, היעדים והם יותר כאפשרי, ואז אתה יותר נהנה מהדרך. אם אתה לוקח, לא בטוח שאתה יותר נהנה מהדרך, אתה גם יכול פחות ללמוד מהדרך. כי כרגע, אם אתה חושב שהמטרה מאוד מאוד מחויבת, אז אתה נהנה בדרך למטרה, כי אתה אומר, לפחות זה מביא לי תועלת לחכות בתור. אבל אם אומרים לך, תקשיב, גם לחכות בתור לא צריך מזה שום דבר. אז מבית מסוים יהיה לך פחות רע, מבית אחר יהיה לך יותר רע. אתה מבין? לא בהכרח שיהיה לך יותר טוב,
אם אתה תחשוב שאין מטרה סופית. אבל זה מצמצם את הדינמיקה של הטוב והרע, זה הכל די מאוזן כזה. אני הולך, נהנה מהנוף, מריח את הפרחים בדרך ליעד שהוא רק המלצה. אם היעד הוא מאוד חשוב לי, אז נכון שאם אני אשיג אותו, אני מאוד יענה. אבל היום אתה נהנה בדרך רק בגלל שאתה חושב על המטרה שתשיג בסוף. לא יודע אם זה רק בגלל, אבל בעיקרון היום אתה נהנה בדרך בגלל שאתה חושב טוב טוב, לפחות יצא לי מזה משהו. תגיד שאתה עובד, לא בא לך לעבוד, אבל אתה חושב על הכסף שתקבל נגיד. אתה כאילו נהנה בדרך בגלל המטרה, אבל אם אומרים לך המטרה לא מעניינת, אז בשביל מה לעבוד כאילו? אבל דרך אגב יש פה בליקוטים, לא זוכר איפה זה כתוב פה, אבל איפה שהוא זה כתוב, הוא כותב שהתכלית, הוא מסביר. הנה יפה. הוא אומר ככה, בכל תסתכלו משהו מעניין, אבל הזכרתי בזה, הוא אומר, הצדיקים משיגים התכלית שהוא על מדעתה, וזה מבחינת בכל דרך הדעהו, שיוכל אדם להשיג התכלית בכל דבר. אתה צריך להגיע למצב שתוכל להשיג את התכלית הסופית בכל דבר. מה זה אומר להשיג את התכלית בכל דבר? אז בפירוש הפשוט הכוונה, או באחד הפירושים הכוונה, שכל דבר שאתה עושה, התכלית של העשייה,